דוקטור יואב יחזקאלי, חבר מח"ץ, מועצת החירום הציבורית, מומחה לרפואה פנימית ומנהל רפואי, מרצה לשעבר בחוג לניהול מצבי חירום ואסון באוניברסיטת תל אביב, סגן אלוף במילואים, ממקימי הצט"ם, צוות הטיפול במגפות, שכולכם מכירים, ותוכניות היערכות לאירוע ביולוגי חריג. כיהן כסגן מנהל בית חולים, רופא מחוזי, מנהל מחוז ומנהל אגף בקופות חולים, מנהל רפואי בחברות הזנק, רופא משפחה. דוקטור יחזקאלי הוא איש אמת אשר אומץ ליבו נגלה כאשר קולותיהם של אלו שאינם מתיישרים עם הנרטיב המרכזי מושתקים. מההתחלה. ערב טוב, מבוגרים וצעירים, דתיים וחילוניים, הורים ומורים, מחוסנים ומי שבחרו לא להתחסן, חברה אחת. אני איש מערכת, כמו ששמעתם. הייתי ממקימי צוות הטיפול במגפות, ומאז שהנגיף כאן אני מביט בתדהמה ובצער איך המשבר הזה מנוהל באופן לא מקצועי, היסטרי ופוליטי. התגובה לקורונה איננה מידתית. רוב הפעולות שננקטו אין להם הצדקה רפואית ונזקן עולה על תועלותיהן. ואני אמנה אותם כמו שמונים את 10 המכות. סגרים, סגירת התיירות, סגירת בתי הספר ושליחת הילדים להירקב בבית. מתן בוסטרים בלי מסגרת של ניסוי רפואי, בקרה והתייחסות לתופעות לוואי. חיסון ללא צורך של ילדים שעמידים למחלת הקורונה. עטיית מסכות. מצב חירום מתמשך וגולת הכותרת כפייה של טיפול רפואי, החיסונים, באמצעות התו הירוק, המפלה בין מחוסנים לבין מי שבחרו לא להתחסן, כאשר אלה גם אלה נדבקים ומדביקים, הגבלה שאין בה היגיון אפידמיולוגי והיא כפייה בפועל של טיפול, דבר שמנוגד בתכלית לאתיקה רפואית. לכל אלה אין בסיס מקצועי. הנזק וההרס שהם גורמים לא רק לכלכלה ולחברה, אלא גם לבריאות עצום. זרעתם הרס באמון הציבור בכם, ולא רק זאת, אלא גם באמון של המטופלים בנו הרופאים. המחשבה שניתן לשלוט במספר הנדבקים היא יהירות בלתי נתפסת, היבריס. מתווה הבדיקות והבידודים החדש הוא שיאו של מצעד האיוולת, הוא מופרך ומסוכן, בתוך זמן קצר הוא מביא כבר לסגר בפועל. הוא לא רק איוולת מקצועית, הוא מבטא רוע צרוף נגד מי שבחרו לא להתחסן ונגד הילדים. במקום להסביר שמי שמרגיש חולה יישאר בבית, מבזבזים מכספנו משלמי המיסים 6 מיליארד שקלים על בדיקות מיותרות של אנשים ללא סימני מחלה, ששולחות אותם לבידודים מיותרים בבית. במקום להגן כמו שצריך על הקשישים, רודפים אחרי ילדים להתחסן. במקום לתגבר אותנו, צוותי הרפואה, מקימים מפקדה מיותרת בעלות של מיליארד שקל לקטיעת שרשרות הדבקה, מהלך חסר תוחלת בעליל. אני מבקש להקדיש את הדברים האלה אליכם, לעמיתיי הרופאות והרופאים, הקולגות שלי בשטח, שנשחקים היום לא רק מעבודה קשה בשביל הבריאות שלנו, אלא מהזנחה של משרד הבריאות ומהאופן שבו הוא פוגע היום בערכי יסוד של מקצוע הרפואה. ראשית לכל אל תזיק, הסכמה מודעת לטיפול רפואי, ניסוי מבוקר. בשנת הקורונה הפכו כל אלה לסיסמאות ריקות מתוכן. הפגיעה במקצוע הרפואה קשה. מה שהייתה אמורה להיות שעתנו היפה ביותר הפכה לשעתנו הקשה מכל. משרד הבריאות הפקיע מאיתנו הרופאים את שיקול הדעת הקליני, ליבו של המקצוע שלנו, היפה ביותר בעולם, והחליף אותו בהנחיות שרירותיות. משרד הבריאות לא מקבל אישורים שאנחנו נותנים למטופלים שלנו אם הם סוטים מההנחיות. משרד הבריאות לא סומך עלינו הרופאים. ומה לא עושים שכן צריך לעשות? לא מוסיפים תקנים לרופאים ואחיות, לרופאות ולאחים, לא מוסיפים איתו טיפול נמרץ, לא מקימים מערך לאשפוז בית, רק מפחידים אותנו שמערכת הבריאות לפני קריסה. אז אני אומר כאן באחריות, מערכת הבריאות בישראל מעולם לא הייתה בסכנת קריסה מאז שהתחילה קורונה, והיא גם לא תקרוס עכשיו.
היא גם לא תקרוס עכשיו מול וריאנט האומיקרון המוחלש. אם יש משהו שמעמיס עלינו עכשיו זאת השפעת, לא האומיקרון. אנחנו צוותי הרפואה כיפת הברזל הבריאותית, ואנחנו מתמודדים היטב כדי שאתם תוכלו להמשיך את שגרת חייכם בלי הגבלות חסרות ערך ומזיקות. את הנזקים, התוצאה של ההגבלות שהטלתם, אנחנו הרופאים בשטח רואים. לא קובע מדיניות שיושבים מול הדשבורדים והגרפים. את החרדה, הדיכאון, העלייה בהתמכרויות, בהפרעות האכילה, ההזנחה של המחלות הכרוניות, האיחור בהבחנה של המחלות הקשות. הייאוש שבאובדן הפרנסה. אלה בני אדם. יוד מטופלת שלי כבת 36, רק זה כבר לא יעזור. אמא לילדים, דחתה בזמן הסגר הראשון והשני בירור רפואי בגלל כאבי בטן ואובחנה עם סרטן מפושט. לפני מספר חודשים היא נפטרה. היא לא נספרת במניין קורבנות המגיפה, אבל היא כן, וכמוה רבים. השימוש במצב רפואי כדי להצדיק פגיעה קשה בחירויות יסוד אזרחיות הוא בעיניי מביש. הטלת מצב חירום מתמשך מעולם לא הייתה בארסנל הצעדים שהכנו להתמודדות עם מגיפה אפשרית. אני יודע את זה, אני כתבתי חלק מהתוכניות האלה. משרד הבריאות עסוק בלהטיל פחד ואימה על הציבור, בעידודה הפעיל של תקשורת מגויסת ועלובה. הפחד משתק את החשיבה ומותיר אותנו חסרי אונים. הפחדה של הציבור היא אסטרטגיה שמעולם לא ננקטה במדינת ישראל בשעת חירום, ומנוגדת לכל עקרונות של ניהול מצבי משבר. היא פוגעת בחוסן האישי והלאומי. איך אמר פרנקלין דלאנו רוזוולט? הדבר היחיד שצריך לפחד מפניו הוא הפחד עצמו. אז אנחנו אומרים היום לא תפחידונו עוד. לא, למרות המניפולציות שהממשלה מפעילה על התודעה, בעיוות המספרים ובחוסר שקיפות, צריך לומר בשפה ברורה, אין מצב חירום. אין מצב חירום! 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 אתם לא הזויים. תפיסת המציאות שלכם היא הנכונה. הממשלה מסיתה את המחוסנים במי שבחרו לא להתחסן, פוגעת בחופש התנועה ובזכות ללמוד ולהתפרנס, ללא שום צורך בריאותי. ההסתה הזאת מחזירה אותנו למגפות ימי הביניים, כאשר האשימו את היהודים שהם מרעילי בארות. לבושתנו כי רבה, להסתה הזאת שותפה האליטה התקשורתית והאקדמית, שגם היא נפלה בפח של הפחד. ידיכם לא ינקו מההסתה הזאת. תפקידה של הממשלה, תפקידה של ממשלה, הוא לדאוג למערכת ציבורית חזקה כדי לאפשר לאזרחים שגרת חיים, לספק מידע ולתת לנו לנהל את הסיכונים שלנו בעצמנו. אני רוצה לפנות כאן מקרוב לראש הממשלה מר נפתלי בנט ולשרי הממשלה. האחריות המוטלת על כתפיך, כובד האחריות המוטל על כתפיך מוכר לנו, אין לזלזל בו. חבריי ואני למועצת החירום הציבורית לקורונה מעמידים את עצמנו לרשותך כדי לתת לך גב מקצועי לקבל החלטות הגיוניות ומועילות שתואמות את הערכת הסיכונים הריאליים. אל תקשיב לתחזיות האפוקליפטיות. כשם שהם לא התממשו עד עכשיו, הם לא התממשו בהמשך. הגישה של משרד הבריאות היא פנאטית, הרסנית ולוקה בעיוורון, בראיית מנהרה, באחזות בקונספציה ובהשתקת כל דיון שמבקש להציג עמדה שונה. היא פטרונית וכוחנית. היא מהווה שימוש לרעה בכוח שלטוני. איבדתם את אמון הציבור. לחלוטין. הפסק לעשות more of the same, שנכשל שוב ושוב. הגדר מחדש את המטרה הנכונה, שמשרד הבריאות כנראה שכח. קידום של בריאות במובן המלא שלה. מצב של רווחה גופנית, נפשית וחברתית, ולא רק היעדר מחלה. תפעל מאהבה, לא מפחד. תראה את האנשים בעיניים, תחוש את המצוקה שלהם, הקשב. אנשים שנותנים להם לחיות בכבוד, מאמינים בהם, נותנים להם זכות בחירה, לא מאיימים עליהם ולא לוקחים להם את החופש, יהיו יותר בריאים בנפשם ובגופם. הניחו לנו לחיות.
גם אם כמות הבדיקות החיוביות המיותרות עולה, המגפה בדעיכה. בהגיע וריאנט האומיקרון המדבק יותר אך החלש יותר, הפער בין המחלה לבין ההגבלות הדרקוניות שנוקטות הממשלות נגדה הגיע למחוזות האבסורד. ההיבט המרכזי כאן הוא תפיסתי, תודעתי. ההחלטה שהמגפה הסתיימה היא שלנו בני האדם. אז מתוך תפיסה בהירה של המציאות אנחנו בוחרים לחזור לשגרה. אנחנו לוקחים בחזרה את האחריות על חיינו שהופקעה מאיתנו. נפעל בהיגיון בריא, בזהירות ובלי פחד. זו תקופה חשוכה, אבל עברנו את היום החשוך בשנה, ומתוך החושך הזה יש פוטנציאל לצמיחה, לשינוי מן היסוד. כדי להיות מסוגלים לצמוח, צריך לעצור ולהיות בתשומת לב, להקשיב לעצמנו ולאחרים. גם למי שמנהלים את המשבר זה מומלץ. אנחנו לעולם לא נוותר. אנחנו לעולם לא נוותר. אנחנו לעולם, אנחנו לעולם, אנחנו לעולם לא נוותר. אנחנו לעולם לא נוותר. אנחנו לעולם לא נוותר. אנחנו לעולם, אנחנו לעולם, אנחנו לעולם לא נוותר. אז גם מקבלי החלטות כדאי שיהיו לפעמים קצת בשקט, כמו שאתם כרגע כאן, ויקשיבו ויבינו שלפעמים המאמץ הנכון הוא לשחרר, להרפות. אתם התעוררתם, עכשיו הזמן להתעורר. לעמיתי הרופאים אני קורא מעל הבמה הזאת, תתעוררו. מתוך המחויבות העצומה שלכם לבריאות, אתם כבר מתחילים להבין שהנרטיב ששיווקו לנו על המגפה הוא מעוות ושקרי. יש לנו הרופאים אחריות חברתית שהיא מעבר לטיפול במטופלים שלנו. זה הזמן להגשים אותה. תתעוררו! תתעוררו! אני מבקש לסיים בשיר להיות בן אדם של הנרי ודייוויד תורו, הסופר והמשורר האמריקאי בן המאה ה-19, שכתב על החזרה לטבע ועל עוצמתו של מאבק אזרחי. להיות בן אדם זה להכיר בזכות למרוד, להכיר בזכות להתנגד, להכיר בזכות לסרב להישבע אמונים לכל מנגנון שליטה שהפך כל כך רודני, כל כך לא מעשי, שהמצב הפך בלתי נסבל. אם יש בכם כאלה שחושבים שאינכם יכולים עוד להשפיע, שקולכם כבר לא מגיע לאוזנה של המדינה, שאינכם נראים עוד אלא כאויבי המדינה, אז אין לכם מושג עד כמה חזקה האמת, עד כמה היא חזקה מהשגיאות. כל מי שחווה ולו במעט צורה כזאת של מאבק, אינו יכול שלא לדעת עד כמה יפה וטוב יכול להיות המאבק בעוולות שמבצעת המדינה. על כן תנו את קולכם המלא, אל נא תסתפקו רק בפיסת נייר בקלפי, ממשו את כל השפעתכם. שכל הצורה שבה אתם חיים את חייכם תהיה חיכוך נגד לעצור את גלגלי השיניים של המכונה, שהרי בפועל מה שעליי לעשות הוא לדאוג שלא אתרום בעצמי לעוולות שאותן אני עצמי מוקיע. ויהי מה.